איך הנהדר? אח שלי, עודד צור, בן 38. קובעת שאת המוות, 9:55, 17 פברואר, יום רביעי. יש לך במקרה מושג מי שוכב פה? זה בא לי, עודד צור. יום, יפה היום. יש הרבה תאונות בירושלים עכשיו, לא רומי? הרבה התאבדויות שנראות כמו תאונות. הילדה שלך בבשה היום לכיכר, לכובע חדש. אתם, המשטרה, סוגרים המון תיקים מחוסר עניין לציבור. רצחת את בעליך היום. אני לא רצחתי אף אחד. אסור לך להסתבך בבלגן הזה. דפנה חיה בחטא ובניאוף. בצנה. הערב בשעה 9. אתה גבייה. עורך דין דפנה צור. עוקבים אחרייך, בהם בשחורה. שני בני ערובה, אשתו של אחד מהם בדרך לשם. דברים הבאה שלך, עשיתי להבין מה קורה פה. מסתכלים עליך. אבל למה? צריכה להחליט דפנה. השאלה אם את עדיין אוהבת אותו. הכל עסקים, משה. יהיה בסדר.